שלום לכם, כאן צחי זילבר. ויבית כהן דניאל. וחגית דויטש. אם הגעתם עד לכאן, כנראה שגם אתם מתמודדים עם קשיים בקשב וריכוז של ילדכם. ומעניין אתכם לקבל במתנה את סדרת ההדרכות שלנו, שתראה לכם איך בכמה צעדים פשוטים ניתן לערוך שינויים בתזונתו של ילדכם ובתפקוד ההתנהגותי והלימודי שלו. כל שעליכם לעשות ולמלא את הפרטים שלכם בטופס כאן לידינו, סדרת ההדרכות שלנו תישלח אליכם בדקות הקרובות. זכרו, קשיי קשב וריכוז אפשר גם אחרת. ביי!